ויזת עבודה לארצות הברית פותחת דלתות רבות. מי הישראלים שזכאים לויזת עבודה ולאזרחות אמריקאית? איתנו באולפן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי דין דקר פקס לוי, שעוסק בתחום ויעשה לנו קצת סדר בנושא. עורך הדין דקר, שלום, ברוך הבא. למה צריך בעצם ויזת עבודה אם היום ישראלים יכולים להיכנס לארצות הברית בלי ויזה? אז בעצם ההסדר הנוכחי של האסטה לארצות הברית הוא הסדר שמאפשר לישראלים לבקר בארצות הברית ולא לבקש אשרת תייר. אבל הביקור הזה לא מקנה אפשרות לעבוד בארצות הברית, אלא אפשרות רק לבקר, משפחה, חברים, לתייר בעצם בארצות הברית עד 90 ימים. אי אפשר לעבוד וגם אי אפשר להחליף את הוויזה הזאת לוויזה אחרת בתוך ארצות הברית. אוקיי, מה זאת ויזת E2? ככה זה נקרא בארצות הברית? כן, ויזת E2 היא בעצם סוג של ויזת השקעה. היא ויזה מאוד פופולרית. היא בעצם ויזה שנפתחה לא מזמן עבור ישראלים, בעקבות הסכם בילטרלי בין ישראל לבין ארצות הברית בנושא. כלומר, גם אמריקאים יכולים להשקיע בישראל ולקבל ויזה, אז היום ישראלים יכולים להשקיע בארצות הברית ולקבל ויזה מסוג E2. הם יכולים להשקיע בעצם בכל תחום. חשוב שהם יהיו לפחות 50% מהחברה שהם משקיעים בה, בארצות הברית. ואני כן רוצה לציין, כי הרבה ישראלים פונים אליי לגבי השקעה בנדלן בארצות הברית. אני ספציפית מציין את זה, כי זה לא כל כך מצליח עם הוויזת E2, כי מדובר לרוב בהשקעה פסיבית יותר, שלא מצריכה העסקת עובדים וכדומה. והרעיון הוא שאם ההשקעה הזאת תעסיק עובדים אמריקאים, ויהיה צורך בך ממש להיות בארצות הברית ולעבוד שם. כל אחד יכול לקבל את ה-E2 הזה? זאת אומרת, יש איזשהן הגבלות? אם יש לך את היכולת להשקיע, ויש לך תוכנית עסקית טובה, ואתה בעלים של לפחות 50% מהחברה האמריקאית, והחברה מעסיקה עובדים אמריקאים, אתה גם יכול להביא עובדים ישראלים נוספים איתך. אז כן, אין שום סיבה שלא תוכל להיות זכאי לויזה הזאת. אוקיי, ואיזה ויזה אולי תתאים למי שלא זכאי לויזת E2? יש ויזות אחרות, למשל ויזה מסוג L, היא ויזה מאוד פופולרית, בייחוד למשל בעולם ההייטק. זאת ויזה שרלוונטית לכל חברה גדולה שיש לה סניף בישראל ובארצות הברית, ובעצם מניידים עובד שיש לו לפחות 12 חודשי ניסיון בעבודה, ומניידים אותו בעצם לעבוד בסניף האמריקאי. זאת ויזה מאוד פופולרית, הייתי אומר כנראה הויזה הכי פופולרית לעובדים שמנוידים מישראל לארצות הברית. אוקיי, האם אפשר להביא משפחה של עובד שאתה יודע, מקבל ויזת עבודה, האם את המשפחה אפשר להביא איתו על אותה ויזה? כן, אפשר להביא בת זוג. אני כן מדגיש שצריך להיות נשואים. אפשר בני זוג מאותו המין, ממין אחר, הכל בסדר, אבל צריך תעודת נישואים. אז לא מספיק להיות ידועים בציבור. ואפשר להביא ילדים עד גיל 21. כלומר, אם הגיל הוא מעל גיל 21, כבר זה לא אפשרי, ואי אפשר להביא אחים והורים וכדומה, אפשר להביא ילדים עד גיל 21 ובני זוג נשואים. אז בעצם אם זה מעל גיל 21, אז הילד כבר צריך להוציא לעצמו ויזה משלו, שלא קשור על הוויזת עבודה. בדיוק. אוקיי, אז חשוב, אני מניח, לעשות את כל הבירורים והבדיקות לפני שתשים, כדי לא להתעכל ב... זה קורה. כן, טוב, אתה יכול לתת לנו דוגמאות של... כן, זה קורה שהילד מסיים לימודים, לרוב הוא מסיים לפני גיל 21, אז שים לב שכן נותנים את הזמן הכנה הזה, אבל כשהילד למשל רוצה ללמוד באוניברסיטה, אז צריך להגיש עבורו בקשה נפרדת לויזת סטודנט, והוא יצטרך להשיג ויזה בעצמו. אוקיי, האם ויזת עבודה מאפשרת לך לקבל אזרחות אמריקאית בהמשך? לא באופן אוטומטי, והאמת היא, אם תשאל את זה ככה, אז לא. הוויזה עצמה לא מאפשרת, אבל עובד שמסיים למשל את השבע שנים בארצות הברית על ויזת L, שזוהי התקופה המקסימלית, יכול להגיש בקשה לגרין קארד. וגרין קארד זה בעצם סוג של תושבות קבע, והגרין קארד מאפשר לך לעבוד בארצות הברית, וברגע שאתה על הגרין קארד, אם יש לך בקשה מוצדקת להגיש בקשה לגרין קארד, אם אתה חיוני וחשוב לכלכלה ולמשק האמריקאים ולמקום העבודה, ואפשר להצדיק את זה, ואם קיבלת גרין קארד, אז אתה כבר תהיה בדרך לאזרחות אמריקאית. עד כמה חשוב כל הנושא הזה של ויזת עבודה לארצות הברית לעשות ולהתחיל בתהליך דרך עורכי דין, שזה תחום העיסוק שלהם, עד כמה זה קריטי לעשות את זה? הייתי אומר שזה קריטי אפילו ברמה חיונית. כי טעויות עולות יקר, יקר מאוד אפילו, ויש לא מעט ישראלים שממש מסורבי כניסה לארצות הברית, והיום עם האסטה והאפשרות להיכנס באופן חופשי לארצות הברית, זה הכל טוב ויפה, אבל ברגע שאתה מסורב כניסה
שום דבר כבר לא יעזור לך. אתה אפילו במצב יותר מסובך עכשיו. ברור. כי מקודם יכולת להגיש בקשה לויזת תייר, כמו כולם, ועכשיו אתה פשוט תהיה מסורב כניסה, ואתה לא רוצה להיות בסטטוס הזה בגלל טעות טיפשית שעשית בלי מחשבה, ואפילו אם היא בתום לב. טעות שנעשתה בתהליך הבקשה, בתהליך הקבלה? פחות בתהליך הקבלה ובתהליך הבקשה, אבל אם למשל עובד ישראלי מגיע לארצות הברית על אסטה, ואפילו לא יודע שהוא בעצם נחשב כעובד, כי הוא רוצה לפתח עסק, ואז להגיש בקשה מוסדרת בהמשך, וככה הדברים מתגלגלים, הוא יכול למצוא את עצמו מואשם בעבודה לא חוקית, למשל. אוקיי, עורך הדין מיכאל דקר, תודה רבה לך על הדברים החשובים הללו. אם גם אתם זקוקים לאזרחות אמריקאית ולא בטוחים אם אתם זכאים לה, תנו עוד היום לעורך דין, שזהו תחום עיסוקו. תודה רבה שצפיתם בנו. להתראות. שמחה.